האדם הוא ישות אלוקית, תודעה רוחנית, נשמה, הוא לא הגוף הגשמי, הוא לא המטריקס. עם זאת הוא חייב את האשליה הגשמית, כי היא מאפשרת לו להתאמן בחלקים לאט לאט, ולתקן על סדר המדרגה, ולעלות גם בצורה מבוקרת לעולמות העליונים. בעצם התודעה הגשמית היא טובה, היא שומרת על האדם. עד כדי כך, שאומנם אין הרבה תענוג בגשמיות, אבל באופן רגיל אפשר להרגיש הרבה סבל בגשמיות. ועשו את זה בחוכמה נפלאה, כי אם זה לא היה ככה, היינו נפטרים ומזלזלים בתודעה הגשמית ומפקירים אותה, כי היא באמת לא מעניינת. אבל אז גם לא היינו יכולים לעבוד רוחנית, כי אנחנו חייבים את הגירוי הגשמי הזה. אז עשו גם מנגנונים של תענוג ומכאוב, תענוג לא כזה גדול, אבל המכאוב הוא די רציני, או שהתענוג גדול למי שתינוק, וזה גם סוג של שמירה שהתפתח, כדי שלא נפגום בתודעה הגשמית. אם כי רואים, היות והעיקר זה הנשמה, אז האדם מעדיף לפעמים חס ושלום מוות גשמי, כדי לברוח ממוות רוחני נפשי, שנקרא דיכאון, בדידות ונפרדות. כי באמת הנפש היא הדבר האמיתי. לכן, האדם מחולק לדומם, צומח חי מדבר, דומם כנגד הרצון לקיום, צומח כנגד הרצון לתאוות ואושר והתפתחות מעבר למקומו, אבל זה עדיין בתוך מקומו, כי זה במסגרת הרצון הקיומי. לאחר מכן זה מדרגת החי, זה תאוות אנושיות, כבוד, ממשלה, זה דברים שהם הרבה יותר גדולים, אבל הם גם נגמרים, ויש את הצד של האדם, שזה הרצון למושכלות מעבר לזמן ומקום, זה גם קיים במוח הגשמי, שהאדם יכול לחקור על כל המציאות, לצאת מהזמן, לצאת מהמקום, לחשוב על הירח, לחקור את הירח, להבין דברים שהם מעבר אליו, את האטומים, את הקוסמוס, דברים מדהימים, שמעבר כאילו לארבע עמות שלו, אבל זה רק סימן ענף מהשכל הרוחני והדמיון הרוחני, שזה נקרא בינה וחוכמה, שהם מאפשרים לאדם לצאת, או מלכות שעלתה לבינה וזירה, תלוי מאיפה מסתכלים, הם מאפשרים לאדם לצאת לגמרי מהדמיון הגשמי ומהזמן הגשמי, ולנוע בעולמות הרוחניים. אבל זה כל אחד משיג את זה על פי הדרגה שלו. והאדם נע בין התאווה, הקנאה, הכבוד, לפי מה שהוא מתפתח. אמרנו שעיקר רצון לקבל האמיתי הוא ברוחניות, כי העולם הגשמי הוא עולם חולף, כצל חולף, עובר ואיננו. אבל מתאמנים דרך הצל הזה, אבל שאדם באמת מתחיל להתפתח, הוא מתאמן דרך העולם הרוחני, שם החומרי גלם האמיתיים, לא במטריקס, בכלל לא. אבל רק יפתחו לו את זה שהוא יהיה במדרגה.